אנחנו נמצאים בסמיכות לימי הפורים, חודש שעליו נאמר במגילה, החודש אשר נהפך להם יגון לשמחה ומעבר ליום טוב. הגמרא אומרת, שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה נתחייבו שונאיהם של ישראל באותו הדור כליה? כלומר, הגמרא אומרת בלשון סגי נאות, אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. אמר להם, אם כן, שבשושן יהרגו, ובכל העולם כולו יהרגו. אמרו לו, אמור אתה. אמר להם, מפני שהשתחוו לצלם. אמרו לו, וכי משוא פנים יש בדבר? אם הם השתחוו לצלם, אז איך הקדוש ברוך הוא מחה להם? אמר להם, אלו עשו אלא לפנים. כלומר, עם ישראל עשה את הדברים רק למרית עין, לפני הפחד. גם הקדוש ברוך הוא לא עשה את זה רק לפנים. מכיוון שהם לא עשו את זה באמת בכל הלב, אז גם הקדוש ברוך הוא עשה את הדברים רק לפנים. בהמשך המגילה כתוב שהמן עשה את ה... סליחה, חשברוש, תודה. עשה את משתי היין באופן של לעשות כרצון איש ואיש. כלומר, הוא רצה שכולם יהיו מרוצים. אחד הפירושים שהגמרא אומרת, מה זה לעשות כרצון איש ואיש? אפשר לעשות שכולם יהיו מרוצים? אמר הקדוש ברוך הוא רשע, בנוהג שבעולם שני בני אדם מבקשים לישא אחת, שמה יכולה להינשא לשניהם? שני ספינות מפרסות בים, אחת מבקשת רוח דרומית ואחת רוח צפונית, שמה יכולה רוח אחת להניג אותם? למחר שני בני אדם יבואו מרדכי והמן, שמה תוכל לצאת ידי שניהם? מי יכול לעשות כרצון איש ואיש? זה רק הקדוש ברוך הוא, שעליו נאמר, פותח את ידיך, מסביע לכל חי רצון. אבל אדם רגיל לא יכול לספק רצון משותף של שני אנשים שהם שונים. באותו שעה שנגזרה הגזרה, אליהו הנביא רץ לאבות העולם. הוא אמר להם, אבות העולם, שמיים וארץ וכל הצבא במרום, בוכים. ואתם שוכבים במנוחה? אליהו הנביא בא לאבות העולם. אמרו לו, על מה? אמר להם, מפני שנגזרה גזרה על שונאי ישראל. אמרו לו, אברהם ויצחק יעקב, אם נחתמה הגזרה, מה אנחנו יכולים לעשות? חזר אליהו ובא למשה רבינו. אמר לו, אתה רואה נאמן? כמה פעמים עמדת בפרץ לישראל וביטלת גזרתם? מה תענה על הצרה הזאת? שאל משה רבינו את אליהו הנביא, כלום יש אדם כשר באותו הדור? אמר לו, יש. בשמו מרדכי. אמר משה רבינו לאליהו, לך ואותיו, כדי שיעמוד בתפילה, ומשם ואנחנו מכאן. כלומר, משה רבינו התפלל בעולם העליון, ומרדכי התפלל כאן, יחד עם אליהו הנביא, וככה יפעלו את הישוע. אמר לו, רואה נאמן, אליהו הנביא אומר, כבר נכתבה איגרת כליה, וכבר נחתמה. אז מה אפשר לעשות? אמר לו משה רבינו, אם ביתי חתומה, תפילתנו נשמעה. ואם בדם, מה שהיה היה. אמר לו, ביתי חתומה, אמר לו, לך והודיע למרדכי. כלומר, מכיוון שהגזרה נחתמה רק בחותם של תית, ולא בדם, תית אפשר לגרד. מה גרם את ביטול הגזרה? הרי במגילה המנהג הוא שמקביעים את הקול שאומרים בלילה הוא נדדה שנת המלך. במדרש כתוב בילקוט שמעוני,
שכל בעלי השינה לא ישנו באותו לילה. אסתר, למה היא לא ישנה? כי הייתה עסוקה להכין את הסעודה של המן. מרדכי לא ישן, הוא היה עסוק בסקו ובתעניתו. המן לא היה ישן באותו לילה, כי הוא היה עסוק להכין את הקורה, להכין את העמוד למרדכי. אמר הקדוש ברוך הוא למלאך הממונה על השינה, בניי בצרה. והרשע הזה, אחשוורוש, יושב ויושן על מיטתו, לך ונדד את שנתו. מיד ירד מלאך הממונה על השינה, עמד על גבי אחשוורוש, והיה מטרף את ליבו. אמר לו, כפוי טובה, לך ושלם טובה לבעליה. אחשוורוש התחיל לחפש מי זה אותו אדם שהוא חייב להחזיר לו טובה. ואז הוא ביקש להביא את ספר הזיכרונות. בנו של המן, הוא היה סופר של המלך, והוא קרא לו מה שכתוב, שמרדכי הגיד על בקטן ותרש, והוא המשיך לקרוא הלאה. אבל איפה שהוא המשיך לקרוא הלאה, הספר חזר בחזרה לאותו מקום. אמר לו המלך, תמשיך לקרוא, הוא אמר לו, אני לא יכול לקרוא הלאה. כי כל הזמן הכתובים היו נקראים אליהם. כשהזכירו לפניו את מרדכי, אז הוא הרגיש שהשינה מתקרבת. כשהוא קם בבוקר, הוא ראה נידודי שינה שהמן יושב, עומד עם חרב שלופה מעל הראש שלו ומבקש להורגו. ואז הוא שאל מי בחצר, והמן עומד בחצר. עד כאן איך שהדברים מבוארים בדברי חכמינו במדרשים. כמובן לכל דבר יש הרי פירוש פנימי. כל הסיפור הזה של מגילת אסתר זה סיפור רוחני, סיפור אלוקי. כי כל מקום שכתוב במגילה אחשוורוש זה מרמז לקדוש ברוך הוא, מלך שאחרית וראשית שלו. כל מקום שכתוב במגילה אסתר, זה מרמז על עם ישראל, שעם ישראל בזמן הגלות נקראים אסתר, ובזמן הבית נקראים בשם הדסה. מרדכי זה הסמל הצדיק של הדור, משה רבינו. והמן זה סמל של הרשע, של הקליפה, של אויבי ישראל ושונאי ישראל, שעומדים עלינו לחלותינו. ולפי זה אנחנו צריכים להבין את כל סיפור המגילה, עלינו להבין לפי העניין הזה של אחשוורוש מלכו של עולם וכן הלאה. ברוך אתה לדינו אלינו מלך העולם שהכל נהיה מדברים. אנחנו לפי זה נבין מה הכוונה שבלילה הוא נדדה שנת המלך. אמינה, כפי שאמרנו, שמגביעים את הקול שאומרים בלילה הוא נדדה שנת המלך, והסיבה שעיקר הנס ותוקפו של נס מתחיל מבלילה הוא. לכאורה, מדוע תוקפו של נס מתחיל מבלילה הוא? לכאורה, הנס התחיל מזה שאסתר ביקשה כי נמכרנו אני ועמי. הנס מתחיל מזה שאסתר אמרה למרדכי, לך כנוס את כל היהודים. בכל אופן המנהג הוא שאיכן מקביעים את הכל, דווקא ממילים במגילה, בלילה הוא נדדה שנת המלך. כי זה תוקפו של נס. מוסבר על זה בחסידות מילקוט שמעוני, שכוונת הדברים בלילה הוא נדדה שנת המלך, זה הולך על מלכו של עולם. הקדוש ברוך הוא כביכול באותו לילה לא יכל לישון. שואלים חכמינו, איכי שינה יש לפניו? אלא שישראל חוטין עושה עצמו כישן. וכשעושים רצונו, לא ינום ולא ישן. כלומר, יכול להיות מצב שהקדוש ברוך הוא כביכול עושה את עצמו ישן, וכאן היה הנס
של בלילה הוא נדדה שנת המלך. בואו ננסה להבין מה הכוונת הדברים, עושה עצמו ישן, ומה הכוונה שנדדה שנת המלך. האדם נקרא אדם על שם אדמה לעליון. העולם שלנו הוא כגוונה דומה לעולם העליון. כמה עם הפנים על הפנים, כן לב האדם לאדם. שעם ישראל נמצאים במצב של שינה רוחנית, כלומר, שתורה ומצוות נמצאים אצלהם במצב של שינה. כי כדי שאדם יהיה אדמה לעליון, הוא צריך להיות עסוק בתורה ומצוות, ואז הוא גורם שהשכינה בעולמות עליונים יהיו עירניים, אבל ברגע שאדם חס ושלום במצב של שינה, הוא גורם שינה במלכו של עולם. זמן הגלות זה זמן שינה. כנאמר, אני ישנה בגלותה. בזמן הגלות זה נחשב זמן של שינה. ולכן גם מצד למעלה זה שינה. אם בזמן הגלות מצליחים לעורר את השכינה, למרות שזמן הגלות באופן כללי זה עניין של שינה, זה תוקפו של נס. ולכן מקביעים את הכל מבלילה הוא נדדה שנת המלך. כלומר, זה זמן של שינה, כי זה זמן של גלות. ובגלות, מכיוון שהעם ישראל לא מספיק עירניים, ויש מפני חטאינו, אז זה זמן של שינה וזמן של לילה. והמלך למעלה גם כביכול ראוי שיהיה בשינה, כביכול. אבל מה קרה כאן באותו לילה? נדדה שנת המלך. כלומר, המלך שהיה צריך לישון, כי זה זמן של שינה, זה לילה, באמצע הלילה, בלילה ההוא, בכל אופן השינה נדדה ממנו. מה זה שינה? מה ההבדל בין אדם ער לישן? הרי כל האיברים של האדם, גם שהוא ישן, כל האיברה וגידה וגם החיות שבו, כל הכוחות נמצאים ופועלים את פעולתם. לפני הנשמה. הנשמה נמצאת גם שאדם ישן, ודאי שכן. אם הנשמה לא נמצאת, אז בבוקר צריכים לקחת אותו למקום אחר. כמו שאנחנו רואים בעניין החלומות, שאדם חולם, כשהוא חולם, הוא מרגיש שהוא חשב בחלום, שהוא הרגיש בחלום, שהיה לו רצון למשהו בחלום. כשאדם זוכה, הוא יכול בחלום לשמוע דברי שכל, דברי תורה. אם כן, גם בשינה וגם בחלום, יש לאדם גם רגשות, גם שכל, גם רצון, גם תענוג. אז מה ההבדל בין האדם ער לישן? כשאדם ער, כל הכוחות שלו הם באופן מסודר. לא יכול להיות שיהיה חיבור של דברים הפוכים. אפילו לא בהמשך אחד. לא יכול להיות שהוא יהיה כאן ובמקום אחר בבת אחת. כי כשאדם ער, כל דבר נמצא על מקומו הוא. כשאדם ישן ובחלום, יכול להיות חיבור של שני כוחות הפכיים. כוח הכי גבוה וכוח הכי נמוך ביחד. באופן בלתי מסודר, כשאדם ישן לא רואים את ההבדל ואת המעלה של הכוחות הנעלים שבתוכו על הכוחות שלמטה. לא רואים את המעלה של האדם שישן ראש ורגל בהשוואה. זה מה שקורה בזמן הגלות. זמן הגלות, אני ישנה בגלותה, סיבת הגלות לא ניכר המעלה של עם ישראל. עם ישראל הם הלב של העולם. עם ישראל זה הנקודה העיקרית שבשבילם נברא כל העולם. עם ישראל בנים למקום ועבדים למקום. בזמן הגלות לא נרגש שהם בנים למקום. בן צריך להיות על שולחן אביו. עבד צריך להיות סמוך על שולחן אדונו. והסיבה לכך, מכיוון שעם ישראל בזמן הגלות גלו מעל שולחן אביהם ומעל שולחן אדונם, ולא ניכר המעלה שבהם, ומזה נעשה עניין הגלות. כלומר, יש כאן עניין בלתי רצוי של עניינים שלא מושלמים בזמן הגלות, ובמילא גם למעלה אין עירנות, ומכיוון שאצלנו יש מצב של שינה רוחנית,
שבשינה לא ניכר האדם בכל כוחותיו, אז גם למעלה נעשה עניין של שינה. עד כאן דיברנו את הצד השלילי שבשינה, שבשינה לא ניכר כוחות ומעלת האדם. בשינה ראש ורגל בהשמעה. אבל יש גם בשינה צד מאוד חיובי. אדם ישן, כל הכוחות שלו חוזרים למקורם ושואבים לעצמם כוחות. הכוחות מתעלים לעצם הנפש. זאת אומרת, בשעת השינה באמת הכוחות לא נמצאים באיברים באופן מסודר ובאופן עירני של פעולה של אדם ער, אבל לידך שהאדם ישן, הכוחות חוזרים לעצמם למקורם. בנמשל, בזמן הגלות, כל הכוחות, כל הגילויים, כל האור האלוקי שלמעלה, מתעלה לשורשו ומקורו. במקום שהאורות האלוקיים יהיו בעשר הספירות, הם מתעלים לשורשם ומקורם, קודשבריחו סליק לאילה ולאילה, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מתעלה למקום גבוה. כמו שבשעת השינה של האדם, הסילוק זה רק לגבי הגוף. אור הנפש מסתלק מהגוף, אבל לגבי הנפש עד רבה. בשעת שאדם ישן, הנפש צוברת כוחות. זאת אומרת, זה זמן של הגירת כוחות. אז אם כן, בשינה יש דבר והיפוכו. בחיצוניות, זה דבר שלילי ולא תקני, כי לא רואים את מעלת האדם. כולם ישנים אותו דבר, ראש ורגל בהשפעה, וכל הכוחות של האדם לא ניכרים. לאידך, האדם מצד עצמו בשעת השינה שואב לעצמו כוחות. כלומר, מבחינה פנימית, סדר ההשתלשלות של העולמות, הצילות בריאה, יצירה, עשייה, עשר הספירות, חוכמה, בינה וכן הלאה, שהם נמצאים במצב עירני, כל ספירה במקומה, כל כוח נמצא במקומו. כוחות הגלויים יש בהם כמה אופנים, כמו שהם בגילוי וכמו שהם בהלם. בזמן של שינה וחס ושלום במצב של התעלפות, רחמנא ליצלן, זה עוד יותר גרוע מזה, הכוחות לא נמצאים במקומם. במקום שהנשמה תחיה את הגוף, וככה הקדוש ברוך הוא ממלא את העולם באמצעות הספירות באופן בריא, הספירות חוזרים בחזרה להיות כלולים באור אינסוף. שם הם למעלה מהתחלקות. זה חיסרון או מעלה? צד אחד זה מעלה גדולה מאוד. הספירות עולים למקום עליון גבוה יותר. הם חוזרים לשורשם ומקורם. במקום שהספירות יצטמצמו בעשר ספירות, הם חוזרים בחזרה לשורשם ומקורם. כלומר, הם נמצאים לא רק בעולמות ביה, ולא רק בעולם האצילות, אלא הם עולים למקום עוד יותר גבוה. זאת אומרת שבשעת השינה הרוחנית, יש עליית הספירות האלוקיות למקום גבוה יותר נעלה. שהספירות יורדים דרך סדר העולמות, ואז הם משתלשלים כאן לעולם, הם באים בהתחלקות. בית המקדש זה המקום המובחר, העולם זה מקום של הלם ואסתר, כל מקום בעולם מקבל כוח לפי דרגתו ומעלתו, כי בית המקדש זה נשמת העולם, ושם יש את המעלה של עם ישראל, בבית המקדש רואים את המעלה של פנים אתם להשם אלוקיכם, רואים את המעלה של עבדי הם, עבדים נאמנים להשם, זה כוחות הגלויים, איך שהאדם ער, כוחות מסודרים, כל כוח בעיוור, מתוקן, אדם בריא ער, זה מצב שבית המקדש קיים. בזמן הגלות, העניינים שנמשכו לעולם האצילות ולעולמות בריאה, יצירה, עשייה, ולבית המקדש, הם בדוגמת הכוחות הגלויים שחוזרים למקורם. כשהכוחות חוזרים למקורם, אז יכול להיות חיבור הפכים. ומזה נעשה עניין של גלות. וכמו שבאדם התחתון, ההתעלמות שבעת השינה, זה הפוך, זה מעלה, שהכוחות הנפשיים עולים לשורשם ומקורם. במה החיסרון? החיסרון רק בכוחות הגלויים. מה שאין כן בכוחות הכלולים בנפש, למרות שהכל בהשוואה זה לא חיסרון,
עד הרבה, הם חוזרים לשורשם ומקורם, שם הם נמצאים בדרגה יותר גבוהה. מה זה אומר בנמשל? שההתעלמות בזמן הגלות, שהגילוי האלוקי המוגבל לא נמצא במקומו, באמת במקור ובשורש, עם ישראל בזמן הגלות נמצאים בתכלית השלימות. כי הם נמצאים כמו שהכוחות הגלויים חוזרים בחזרה לשורשם ומקורם. אבל כאן למטה זה לא ניכר. זה ניכר רק בשורש ובמקור. כאן למטה יש אלם ואסתר. מה היה הנס שנדדה שנת המלך? שהמעלה שיש בשינה התגלתה כאן בעולם הזה. הדרגה הזאת שהמלך נמצא בשורשו ומקורו, שעם ישראל נמצאים בשורשם ובמקורם, ששם כולנו כאחד, אין התחלקות של עם ישראל, אלא כולם ברכינו, אבינו כולנו כאחד, אב אחד לכולנה, כל הכוחות כולם נמצאים בשורש הראשון של מוח העליון, כפי שלמדנו בתניה. נדדה שנת המלך מהמקור, במקום הגבוה, התגלה כאן בעולם. אז נעשה פה דבר שבעצם שני הפכים. מצד אחד בזמן הגלות, עם ישראל בשורשם ובמקורם, במקום גבוה יותר, בזמן הבית, כמו הכוחות שנמצאים בשורשם ובמקורם, לאידך, כאן למטה, בגוף, איך זה ניכר כאן בעולם הזה? בעולם הזה לא ניכר המעלה של עם ישראל, הפוך. בזמן הגלות הם מקבלים את ההשפעה באמצעות אומות העולם. זה הסיבה שגם גלות נמשלה לאיבור. בזמן האיבור יש דבר והיפוכו. מצד אחד נר דלוק על ראשו, ומלאך מלמד אותו את כל התורה, אבל איך הוא נמצא עובר בבטן אמו? ראשו בן ברכיו. כלומר, לא רואים בכלל את החלוקה של ראש, רגליים, גוף. זה מה שקורה בזמן הגלות. שבזמן הגלות יש פה עניין פנימי בשורש גבוה מאוד, כמו שאדם ישן והכוחות שלו עכשיו נמצאים בשורשם ובמקורם, הכוחות חוזרים לשורש, יש פה עם ישראל בשורשו ובמקורו, אבל כאן בעולם החיצוני רואים שאדם ישן. זה חיבור שני ההפכים. על פי זה נבין, שהגמרא אומרת במסכת יומא, שנכנסו נוכרים להיכל, הם ראו את הקרובים שהיו בקודש הקודשים, את הקרובים שהיו במקדש, הם ראו שהקרובים נמצאים פניהם איש על אחיו. שואלים חכמינו, הרי זה זמן של גלות? איך יכול להיות שהקרובים עומדים פניהם איש על אחיו? הרי הקרובים היו, אם מצב חיובי היו פניהם איש על אחיו, ואם לא היו עומדים גב אל גב, זמן החורבן זה לכאורה הפך החיבה. מבואר על זה בחסידות, שעד הרבה, באותם רגעים היה גילוי אור נעלה ביותר, אבל האור הזה היה רק בשורש, לא העיר כאן למטה. היה כאן משהו בשורש, דבר גבוה מאוד. ובשורש היה פה גילוי אור אלוקי גבוה ביותר. כאן התחיל התהליך של הבית השלישי. הגלות זה תהליך של עיבור, תהליך של בנייה של בית השלישי. בגלות, בגלוי לא רואים את זה, כי בגלוי רואים עניין של חורבן, אבל בעצם באותו רגע התחיל התהליך של בניית הבית העתידי והבית הנצחי. זה הנס של נדדה שנת המלך, שנת מלכו של עולם. מי פעל את זה? איך עם ישראל גרם שבזמן שזה מוגדר כשינה, בזמן שזה מוגדר כלילה, על פי תורה, גלות, ואין ישראל עושים רצונו חס ושלום בשלימות, איך נגרם שיהיה נדדה שנת המלך, שזה תוקפו של נס? זה בא על ידי המסירות נפש של עם ישראל. זה שהלכו עם מרדכי היהודי. והתעורר אצלם העניין של המסירות נפש. מה זה מסירות נפש? שאדם לא מתחשב עם מה שהוא מבין, עם מה שהוא מרגיש. הוא עושה את הדברים כמו שהכוחות שלו נמצאים בשורשם ובמקורם. זאת אומרת, העצם הנפש פועלת על הכוחות שיהיו בטלים לנפש, ויעשו את הדברים איך שזה בנקודת הנפש, למעלה מכל הכוחות הגלויים של האדם. וזה עיר אצלם בגלוי.
זאת אומרת, תאיר אצלם הנקודה של שורש השינה, איך שהדברים נמצאים בשורשם ובמקורם, האור העצמי הזה יאיר אצלם בגלוי, וזה חדר אצלם בכל הכוחות הפרטיים. במשך שנה שלמה, אנשים, נשים וטף, עמדו בתנועה של בלי גבול. בכל מה שהם עשו, העיר אצלם נקודה של בלי גבול. הרי הצעירה הייתה בניסן, עד אדר, זה מדובר כמעט על שנה שלמה, ובאותו שנה שהם עמדו במסירות נפש, אז נדדה שנת המלך. מה הנס? הנס שנדדה שנת המלך בתחילת השנה. הרי זה היה בפסח. והמסירות נפש עליהם הייתה מניסן ועד אדר. אבל הקדוש ברוך הוא כבר ראה את ההתחלה, וראה את הצום, וראה את ההתעוררות, מיד שינה את המצב, למרות שעדיין לא הייתה שנה שלמה של מסירות נפש, אלא רק 3 ימים, צומו עליי 3 ימים, לילה ויום. הצום הזה והתעוררות התשובה, והעבודה עם ילדי ישראל, מפי עולים ויונקים מסת תעוז, להשבית אויב ומתנקם, זה גרם נדדה שנתו של מלכו של עולם, ואז המסירות נפש שלהם התגלתה אחר כך במשך השנה. אבל מצד למעלה, הקדוש ברוך הוא כבר ראה את המפנה. יש לנו כאן עידוד נפלא לעניין של הגאולה. ברגע שיש מפנה, פה היה מפנה של 3 ימים, הקדוש ברוך הוא כבר ביטל את הגזירה. מתי זה ירד בגלוי בעולם? בחב ג' סיוון, שנחתמו האגרות השניות, ובפורים שנה הבאה. אבל מתי העניין נפעל? כבר שבועיים אחרי הגורל. הגורל היה בתחילת ניסן. ואז יצא לו הגורל על אדר שנה הבאה. המסירות נפש הייתה 3 ימים. י' ג' י' ד' ת'ו', נדדה שנת המלך. והקדוש ברוך הוא כבר אמר זהו, אני רואה את המצב. אני רואה את השינוי הפנימי שלהם, וזה כבר גרם שהמלך בזמן הגלות, שזה לילה, בזמן של שינה, והוא נמצא לילה ולילה, וכביכול הוא לא מסתכל לראות מה שקורה כאן, כי כל הכוחות מתעלים למעלה. נדדה שנת המלך, מלכו של עולם, ויומר להביא את ספר הזיכרונות, ולכתוב שכבר יהיה ונהפוך. זה התגלה עוד כמה חודשים. כלומר, עניין נפעל ברגע של מסירות נפש, ברגע אמיתי שיהודי מתעורר, באותו רגע כבר למעלה יש את ההחלטה. הגילוי של ההחלטה לוקחת כמה חודשים, אבל לפי שפעים יש דברים שלא רואים מיד את המהירה ירוץ דברו, כי יש סדר השתלשלות בעולם. היה צריך להיות אחר כך משתה אסתר ותליית המן, ואגרות השניות וכולי וכולי, עד פורים שנה הבאה. אבל בעצם העניין כבר נפעל באותו נקודה. ברגע שאדם, היה פעם איזה יהודי שהיה לו איזה צרה גדולה, והוא דיבר עם הרבה והתפלל. הרבה אמר לו, the gzera is over, הגזרה עברה כבר. עכשיו, אתה תראה את ההמשך, זאת אומרת, זה לקח זמן אחר כך, עד שהדברים הסתדרו, הרבה אמר לו, the gzera is over, הגזרה עברה. זאת אומרת, ברגע שיש החלטה אמיתית, שעם ישראל למדים בתנועה של מסירות נפש, על איזה מסירות נפש מדברים היום? המסירות נפש היום הכי שנדרש מהאדם, זה אל יבוש מפני המליגים. לא להתבייש להיות בגאון יעקב על תורה ומצוות. לא להתבייש להגיד שהפתרון העכשווי למצב שאנחנו נמצאים, זה התחזקות בתורה ומצוות. זה הפתרון. מה, אתה לא מדבר לעניין? חשבנו שיש פתרון בצבאי אסטרטגי. זה הפתרון, שזה יהיה כמו שצריך, אז אלו שצריכים להחליט, ידעו להחליט שלכל חייל מגיע וילה בעזה. אז בעזרת השם הם יבינו את זה. אבל זה תלוי בנו, שרגע אנחנו נתחזק בתורה ומצוות, אז זה ישנה אצלם את הראש. איך זה יקרה? קדוש ברוך הוא, ואיך קרה שנדדה שנת המלך? שפה צמו אנשים, עשו פה שינוי, מאיפה חשברוש ידע מזה? מאיפה חשברוש ידע שפה עשו צום, ומה זה משנה, הוא צם והוא לא יושב. זה כבר תשאיר לקדוש ברוך הוא מסדר את הדברים. תכנן את הפאזל, איך שמה שעם ישראל גרם, שנדדה שנת מלכו של עולם, אנחנו צריכים להיות שעון מעורר למלכו של עולם, ולגרום שלא יוכל להיות שינה למעלה.
שלא יהיה הסתר פנים. כי מה שהיה לצערנו, היה ברגע של, של שנת המלך, שהמלך עשה עצמו יושן. אז באותם רגעים יש הסתר פנים. התפקיד שלנו בעבודה של תורה ומצוות, ובעיקר במסירות נפש, אל יבוש מפני המליגים. זאת אומרת שאדם נעמד בתנועה שהוא שומר על שולחן ערוך, כי זה רצון השם, והוא עושה את זה בדביקות, שהוא לומד תורה ומקיים מצוות, הוא לא מבטר, הוא לא מבטר לעצמו על מה שהוא החליט, פלל במניין, לקבוע עצים לתורה, לבוא לשיעור תורה, שהוא לומד תורה ומקיים מצוות, ניכר שהוא עושה את זה באהבה ובשמחה, הוא זוכר תמיד את נותן התורה, הוא חדור ברגע של אהבת ישראל, חדור ברגע של שמחה, מודה להשם על כל הטובה שהשם עושה איתו, עם עם ישראל, הוא אומר ברכה, הוא אומר, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו, הוא גורם שהנדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות. במקום מה שאמר אליהו למשה רבינו, שהגזרה נחתמה בחותם של טיט, מביאים את ספר הזיכרונות, כותבים דברים חדשים, ככל אשר ציווה מרדכי. שיהודי מקיים מצווה, וזוכר שהוא מקיים כרגע את המצווה של מלכו של עולם. זה מסירות נפש, הדביקות שלו במצווה, זה תנועה של מסירות נפש. אחר כך זה כבר למעלה, זה יקרה, אל תדאג. פתאום זה לא יכול לישון, וזה לא יכול לישון. הדברים פה יסתדרו, החפה זה להסתדר כאן בעולם הזה, זה כבר הקדוש ברוך הוא מסדר. הנקודה העיקרית של פורים, שגם בזמן הגלות יכול להיות רגעים של גאולה. הרי גם אחרי כל הסיפור של פורים, הקת עבדי דה חשברוש, עדיין נשארנו עבדים של החשברוש. לא נהיה גאולה שלמה, אבל בתוך ההלם והאסתר, קדוש ברוך הוא זה גלות, ואני אעשה שבתוך הגלות, יחליטו איך שמרדכי אומר. זה נס עוד יותר גדול. כי ברגע שהבוקר מאיר, וכבר המלך לא יכול לישון, כי זה כבר לא לילה ולא שינה, כי זה זמן של גאולה, נו, אז אם זה זמן של גאולה, אז ודאי שהכל יהיה לטובת עם ישראל. אין בחידוש כבר, זה כבר לא זמן של לילה, זה לא זמן של שינה. אתה לא אומר, האדם הזה לא הצליח לישון ביום, צריך לקום ביום. ונמשל, בזמן של גאולה שיש בית המקדש, והכל נמצא במצב שישראל עושים רצונות של מקום, אז אין שום חידוש שהמלך לא יכול לישון. החידוש היותר גדול שלמרות שזה זמן של לילה, שזה גלות, וזה זמן של שינה ושינה עמוקה, מכיוון שזה זמן של הגלות, יש לעם ישראל כוח להאיר את המלך, ולעשות שיהיה רגעים של גאולה בתוך העניין של הגלות. יש ברשימות שהרב מספר ש... מה זה נקרא ביאת משיח באופן פרטי? יש ביאת משיח של עם ישראל באופן כללי. מה זה ביאת משיח באופן פרטי? שיהודי לומד עניין בחסידות, וזה מאיר לו בלב, והוא עובד את השם במוחו וליבו בשמחה, זה נקרא גאולה פרטית. גלות, שאתה לא מבין את הדברים, או שאתה מבין וזה לא מחליק ללב, או שזה קצת נכנס ללב ואתה גורר את עצמך. זה גלות. גאולה, שאתה לומד משהו ואתה מתחבר לזה ואתה מבין את זה, אתה עושה את הדברים בשמחה ובטוב לבב, זה גאולה פרטית פנימית בתוך הגלות. פורים זה רגעים של גאולה בתוך הלילה ובתוך השינה. זה הכוח של פורים, התהפך חשוך עלי נאורה, בזמן שהמלך אחשוורוש עדיין מלך, ועדיין עוד לא הגיע אור היום, עוד לא הגיע מלכות בית דוד, עוד לא הגיע בית המקדש, יש בכוחנו לגרום רגעים של אור ואירנות גם בתוך הלילה. זה ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר, שבתוך הגלות המלך מצווה שאומות העולם יחרכיבו את מרדכי, ויחריזו ככה יעשה לאיש אשר המלך, מלכו של עולם, חפץ בעיקרו. זה העבודה שלנו עכשיו בחודש אדר, ברגעים האחרונים. שאנחנו נמצאים בגלות, לקחת את המסר להאיר את מלכו של עולם. אז אנחנו יהודים, זה השעון המעורר, להאיר למעלה. כן, אני השעון המעורר, תלמד תורה, תקיים מצוות, תתנהג במסירות נפש. מה זה מסירות נפש? התמסרות, דביקות, עקביות, בלי תירוצים ובלי הסברים, בלי להיכנס לכל מיני סמטאות, אלא אתה עושה את הדברים,
זה מביא את העניין של הגאולה. נקרא ביחד הלכה. האישה מופקדת על הדלקת נרות בערב שבת. על אף שעיקר חיוב הדלקת נרות הוא על הבעל ועל האישה כאחד. מה הסיבה שאנשים אחראיות על הדלקת נרות? סיבה ראשונה, אישה מצויה יותר בבית, היא עוסקת יותר בצורכי הבית. סיבה שנייה, מכיוון שהאישה גרמה מיטה לאדם הראשון, שהוא היה נערו של עולם, ובמילא בגלל זה נגרם מיטה לכל האנשים שבאו בעקבותיהם, והנשמה נקראת נר, והמיטה נגזרה על הנשמה בגלל חטא צדת שבא בעקבות הנחש, אז הוא היה הנר, והיא קיפתה את הנר, אז כשהאישה מדליקה את הנרות, היא מתקנת את העניין של הנרות. הרב ביקש שכל ילדה, אפילו בגיל שנה, מאז שהיא כבר מתחילה קצת לדבר, שתדליק נר, שיעיר מזלה. קודם הילדים מדליקים, הילדות, ואחר כך האמא מדליקה, כדי שהאמא תוכל לעזור לה בהדלקה. אישה ששכחה חס ושלום להדליק נר שבת, והיא נזכרה לפני צאת הכוכבים. כלומר, אחרי הדלקת נרות, אבל לפני צאת הכוכבים. בזמן שבין שקיעת החמה לצאת הכוכבים, היא יכולה לבקש מגוי שידליק לנר אחד בלבד במקום האכילה, היא יכולה לברך על הדלקת נר של שבת קודש. במקרה יוצא מן הכלל. אם זה כבר אחרי צאת הכוכבים, אז אסור. כי אסור לך לומר לגוי לחלל שבת, כי זה בשליחותך. אבל מכיוון שעד צאת הכוכבים זה ספק יום ספק לילה, אז התירו לה מצד צער שהיא שכחה, עד צאת הכוכבים, לאחר שיצא שבת, אם אישה רוצה לעשות מלאכה, והיא לא מתפללת ערבית, ועדיין לא שמעה הבדלה, עליה לומר ברוך המבדיל בין קודש לחול. ככה שר שני בני הבית שלא מתפללים ערבית, או שמתפללים ועדיין לא התפללו ורוצים לעשות מלאכה, עליהם לומר ברוך המבדיל בין קודש לחול. אם מתפללים ערבית, אז מיד אחרי ערבית אפשר לעשות מלאכה. מכיוון שבערבית אמרנו, אתה חוננתנו. אתה חוננתנו זה עניין של הבדלה בתפילה. גם אישה חייבת לעשות הבדלה במוצאי שבת, ואסור לה לטום קודם הבדלה. אנחנו נוהגים אפילו להדר לא לשתות מים לפני הבדלה. אם היא לא יכולה לשמוע הבדלה עם מישהו אחר, צריכה לעשות הבדלה בעצמה. שתעשה את ההבדלה על מיץ ענבים, שיהיה לה יותר קל. אם היא לא יכולה לעשות הבדלה על מיץ ענבים, היא יכולה לעשות על כוס תה או על כוס קפה, בתנאי שהיא תוכל לשתות את הכוס קפה רביעית כאחד, זה לא יהיה מספיק חם. זאת אומרת שהיא תוכל לשתות, כי גם פה יש הדין של שתיית רביעית. נקרא מכתב של הרבה. י"ב אדר שני, ברכה ושלום, מכתב לאישה. במענה למכתבה בו כותבת אודות עיכוב טיפול הרפואי עד לזך אדר שני הבא עלינו לטובה. הייתה צריכה לעבור את הטיפול הרפואי ודחו לה את זה לחבזיין אדר שני. בוודאי גם בזה יקוים הפתגם הידוע, כל הקווה לטובה. במה שמדייק את המילה טיפול, הטעם פשוט, כי זה כולל כל הפרוטים שבעניין. ניתוח, מה שקדם לו, מה שלאחריו. והרי הכוונה והתכלית הוא שעל ידי כל זה תהיה רפואה קרובה ורפואה שלמה. צריך להגיד טיפול רפואי, לא ניתוח, טיפול. טיפול שזה כולל את הכל. כמו שהרב אומר, להגיד בית רפואה, מרכז רפואי, נבוא להגיד, צריכים לעבור טיפול רפואי. בברכה לבשורות טובות. כבקשה נשלח מהמכתב מבלי לחכות על התור. ומה שכתבה על דבר ארגון אנשי חב"ד, בטח מדברת גם מזה עם נשי חב"ד, אשר בארץ הקודש, ביחד תתקסנה עיצה, והרי נאמר, ותשועה ברוב יועץ. כתב נוסף, יהודי שואל את הרבה, בנוגע לעניין של לימוד משניות אחרי התפילה, הוא היה ולא עלינו באותו שנה, אומר הרבה, ללמוד משניות ולהגיד קדיש דרבנן, צריך לעשות את זה אחרי כל תפילה, וזה נוגע לעילוי הנשמה.
ומילא גם אם האבל לא עלינו לפני גיל מצוות, גם ילמד משניות ויאמר קדיש דרבנן. שאלה שנייה, הוא שואל בנוגע לזמן הנחת תפילין. כמה זמן צריכים להניח את התפילין? אז המנהג אצלנו, חודשיים לפני הבר מצווה, ומניחים את התפילין כל זמן משך התפילה. הוא שואל את הרבה, זה בחודש אדר, הוא שואל את הרבה האם הוא יכול לנסוע אליו לבקר, הוא רוצה לנסוע חסיד. אז הרבה כותב לו, נדון על זה, ונדון על זה, והזמן של הנסיעה צריך להיות בסוף חודש אלול, כדי שיוכל להיות כאן כל חודש תשרי, ותכף לאחרי זה, לשוב לירושלים עיר הקודש, ולעבודתו בקודש. זאת אומרת, לבוא, שתיים, מובן שהנ"ל בא בחשבון, ואם לא תסבול על ידי זה, עבודתו בקודש, בעניינים הכלליים וגם בעניינים הפרטיים. כמה שאני נותן לך רשות, לבוא לבקר אותי, את להיות עם החסידים אצל הרבי בחודש תשרי, הוא עוד לא היה אף פעם, הוא מבקש מהרבי באדר לנסוע בחגים, גם זה רק בתנאי, זה בא בחשבון, רק אם לא יחסר שום דבר מהעניינים שאתה עושה, הכלליים והפרטיים. הרבי היה אומר זה תמיד כתנאי לכולם, שמי שרוצה לנסוע אליו, ראשית כל, שלא יחסר בדברים הרוחניים שהוא עושה במקומו, זאת אומרת שלא תבוא אליי ועל חשבון זה יחסר איזה עניין רוחני, שתיים, שישאל את אשתו אם זה בהסכמה מלאה, שלוש, שלא ייכנס לחובות בגלל הנסיעה, וארבע, שאם הוא בא מארץ הקודש, ישאל רב אם מותר לו לצאת מארץ הקודש. זה היו תנאים קבועים שהרב היה כותב את זה לכל אחד, ואחד שהיה מודיע לו שהוא רוצה לבוא, הדברים, כל תנאי הוא בפני התנאי הראשון, אתה נוסע לצדיק, בינתיים אחרים יפסידו עניין רוחני, זה יכול להיות. התנאי השני שדיברנו בנוגע להסכמה של האישה, אז בוודאי, הוא לא נמצא בבית, צריך להיות הסכמה מלאה. והעניין הזה של החובות, אז אחר כך אתה תהיה בעל חוב, בגלל אתה תהיה בעל חוב, אז תהיה טרוד, אל תיכנס לחובות. הרב היה כותב, אתה לא תיכנס לחובות גדולים. אז אם צריך משהו לקחת הלוואה קטנה, אבל כנראה שרוב ההוצאות שיהיה לך במזומן, לפחות הרוב. הדבר האחרון שידוע לצאת מארץ הקודש, צריך לשאול רב. אי אפשר לצאת מארץ הקודש סתם. אם אדם יוצא מארץ הקודש, צריך לשאול רב, אם מותר לו, מותר לצורכי רפואה, אלוהי צריך, מותר לצורכי לימוד תורה, להשתתח על דברי צדיקים, אבל זה צריך להיות באמת יציאה לשם זה, לא לשם דברים אחרים. אבל סתם לצאת, וזה לכאורה גם שאדם נוסע לאילת, צריך לשאול אם הוא יכול לצאת סתם. למה? כי זה חוץ לארץ, אילת מבחינה הלכתית, זה עניין של חוץ לארץ. אדם צריך לדעת, אם יש סיבה, שהוא יכול לעזור. אז אם יש סיבה, אם לצורכי הבראה, לצורכי מנוחה, צריך לבדוק. העיקר שבעזרת השם, כמו שהרבי מסיים את המכתב, בברכה לפורים שמח, ולבשורות טובות ומפורטות. בעזרת השם, שיהיה לנו פורים שמח. היהודים ליהודים, הייתה, חב וששון,